שלום לכם צופים יקרים, וזה כאן הפרק הראשון של הערוץ החדש שלי. בוא נתחיל. אז זה הפרק הראשון שלי כאילו אף פעם לא היה לי ערוץ, אז אני לא כל כך יודע מה להגיד. בפרק הזה נבנה בית, נחצוב קצת. כן, בוא נתחיל. תגידו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אשחק עם כל מיני מודים שתשלחו לי. וואו, אוקיי, זה טוב, זה טוב. נו, אם אתם רוצים תרשמו בתגובות ואני אתן לפרק הבא את הסיד של העולם הזה. כן, עכשיו בואו נראה מה יש במקום הזה. יש איזה מקום שיש בו תיבה. רגע, מצטער אם לא שומעים אותי חזק, מצטער אם שומעים אותי חלש, כי לא יודע, המיקרופון שלי לא כל כך טוב. כן, איפה זה? לא. יש כאן גם סוסים. אתם רואים איזה כפר יפה. ואני שוב מצטער אם לא שומעים אותי. אני לא שולט בזה, זה המיקרופון המעפן שלי. בדיוק קנו לי מחשב חדש, אבל מחשב חזק כמו לא יודע מה. אבל נו, האוזניות והמיקרופון הם גרועות. אני שוב אומר, מצטער אם אתם, כאילו אם אני מדבר בשקט, זה בגלל שזה סרטון הראשון שלי ביוטיוב. כן, אף פעם לא עשיתי סרטון ביוטיוב שדיברתי בו וצילמתי בו. עשיתי אולי רימיקס אחד שעשיתי בחשבון ישן ממש, שאני לא זוכר איך קוראים לו. כן, אז יכול להיות שנתגורר בבית הזה. כן, נראה לי נחיה בבית הזה בינתיים. אז אני חושב שאני עושה פרקים קצרים של איזה 10 דקות. תגידו לי אם אתם רוצים פרקים יותר ארוכים, נגיד של 20 דקות, אז אין לי בעיה, אוקיי? פשוט תגידו בתגובות, זה חשוב מאוד. אופס, למה עשיתי את זה? טוב, יאללה, בואו נתחיל לחצוב. רגע, לא, אני צריך כבשים בשביל מיטה. בום בום דום דום דום. אני אשיג 3 צמר ונלך למחצבה. לא כן, מחצבה. למרות שאני אומר, כאילו, לא אומר מחצבה, אני אומר מים. אבל בסדר. שיהיה. איפה זה? צריך לזכור איפה הבית שלי. אולי אני אתקין את המוד רייז מינימאפ שאפשר לעשות בו נקודות ציון שרואים אותם. זה ממש מגניב.
כן, זה אתם מחליטים. אז חשוב לכתוב לי דברים בתגובות, או שסתם תגידו היה פרק בסדר. ושוב מצטער אם אתם לא שומעים אותי טוב, זה בגלל שהמיקרופון שלי לא כל כך טוב, אז כן, זה התוצאה. נלך לחצוב טיפה עצים. לחטוב, לא לחצוב. לחטוב. כן. כן. אז אני מצטער אם אני לא מדבר כל כך, זה בגלל שפרק ראשון שלי ביוטיוב וכל סדרה שכאילו אף פעם לא צילמתי. אז זה פרק הראשון ואני לא יודע על מה לדבר. וכן, זה מה שיש. ותגידו לי אם זה משעמם אתכם, אספת משאבים. כי לא אכפת לי להפסיק ולעשות את זה בלי שאני מצלם לבד. אבל אני לא רוצה שיחשבו שאני צ'יטר, אז אולי אני אעשה הילוך מהיר. אם אני אסתכל איך, כאילו אני עדיין לא יודע איך. נגדיל את זה. יאללה, נתחיל לחצוב. לא נורא. כן, אז תגידו לי אם יש לכם מודים שאתם רוצים להציע לי. אני אקרא את כל התגובות, רק תגידו מה אתם רוצים, ומצטער אם לא שומעים אותי מצטער אם שומעים אותי חלש. זה בגלל בגלל שהמיקרופון שלי לא טוב, ומצטער אם אני חוזר על זה וחוזר על זה פעם אחרונה. אוקיי. דוקי. אני קיבלתי השראה מהערוץ של דור וארז. כדאי לכם לעשות להם לייק. אני אהבתי שם סדרה מאוד טובה שקוראים לה לא עוד סתם סורווייבל, וקיבלתי מהם השראה. אז כן, לכו לראות אותם, וכן, מציע לכם. באמת אחלה סדרה. אני חושב שאני אף פעם לא אגיע לסדרה כמו שיש להם. טוב, כי אני לבד, אבל כן. אז נכין כמה דברים, ואז אני אלך כאילו ייגמר הפרק, ותגידו לי לפרק הבא אם אתם רוצים להציע לי מוד או משהו, לא יודע, סתם להגיד והיה פרק טוב, לא יודע, משהו, פשוט תגיבו, כי אני קורא את כל התגובות, וכן. ואם אתם לא רוצים לפספס את הפרקים הבאים, תירשמו לערוץ, תנו לייק אם אהבתם, ותגיבו אם יש לכם הצעות חדשות או דברים להגיד, סתם להגיד. היה פרק טוב, אחי. אוקיי. נשיג קצת דברים מאבן ונסיים את הפרק.
מעצב, אחר כך חרב, ואז אין לי עוד כלום לעשות. אוקיי, אז נתראה בפרק הבא ויאללה ביי. ביי ביי.